כדי להבטיח אספקת מים באיכות טובה ביותר, המעבדות הכימיות במקורות מבצעות בדיקות שגרתיות רבות על פי תקנות של משרד הבריאות. כדי לוודא שלכל ברז בבית מגיעים מים באיכות טובה, אנחנו מבצעים בין היתר ניסויים ייזומיים רבים לפתרון בעיות איכות מים לפני שהן קורות. בזכות השיפור המתמיד של המעבדות המשוכללות שלנו והציוד המתקדם, אנחנו מבצעים בדיקות להרבה יותר פרמטרים כימיים ממה שנדרש על פי התקנות של משרד הבריאות. אתם יכולים לישון בשקט. מים מחוצים בברז זה לא מובן מאליו. בשביל זה אנחנו כאן.